היום אחר הצהריים הם התפרסמו, ואנחנו בידי העיתונאים כבר מצאו ידוע חמלה, אנחנו יודעים בדיוק מה כתוב שם בסופו של דבר. עמדתך ביחס למסקנות, שגם אנחנו כאן דיברנו עליהן בגדול פחות או יותר בימים האחרונים. אני חושבת שמה שעצוב זה הפספוס. אנחנו לא ראינו את הדוח המלא. אנחנו כרבנים למען זכות אדם, או ארגוני חברה אזרחית, דרו מכל הרבה מאוד מידע בתהליך הזה. אבל מתוך מה שעיתונאים מפרסמים, אז אני חושבת שהדבר המרכזי זה עצב גדול על הזדמנות גדולה שפוספסה. למה? כי לא באמת תהיה פה תוכנית למלחמה בעוני, כי לא הולכת להיות פה תוכנית אפילו של 10 ו-15 שנה, של אפילו לא העלמת העוני, אבל צמצום העוני באופן משמעותי. ורגע, אם נשים רגע על עוני איזשהו, לא סטטיסטיקה, אבל בן אדם שחי מהבטחת הכנסה חי, בן אדם בודד חי מ-1,730 שקל בחודש. אני, למרות שאני עובד, מלווה את האנשים האלה כבר 10 שנים, לא באמת יכולה להבין מה זה לחיות מהסכום הזה. אני לא חושבת שמישהו שחד 3,000, 4,000, 5,000 ויותר מזה, לא יכול להבין מה זה לחיות מ-1,730 שקל בחודש. ואני חושבת שזה לא דבר ראוי. לא נכון שאוכלוסייה כל כך גדולה מנת ישראל צריכה לחשוב, אני משלם על חשמל השנה, או אני משלם על מים, או אני קונה אוכל, או אני ארעב הלילה. והייתה פה הזדמנות. כמה אנשים חיים מ-1,700 או 1,800 או אפילו 2,000 שקל בחודש? שזה עדיין. יותר מ-100,000 אנשים במדינת ישראל, מכיוון שרק 100,000 מקבלים את הקצבה, וביטוח לאומי מדבר על אחוזים מאוד מאוד גבוהים, שלא מצליחים אפילו לקבל את הקצבה, זאת אומרת שהם חיים מפחות. נאמר 50% שלא מתחילים לקבל את הקצבה. ונאמר, דווקא בהקשר הזה, יש חלק מעניין בדוח, במה שאני ראיתי אתמול, בנוגע לעניין של הבטחת הכנסה, יש את עמדת הוועדה שממליצה להעלות את קצבת הבטחת הכנסה, ולצידה כתוב, ממש מתחת לעמדת הוועדה, כתוב עמדת יושב ראש הוועדה, משרד האוצר, משרד ראש הממשלה ובנק ישראל שמתנגדים לכך. בגלל הטענה שזה משאיר אנשים בבית וגורם להם להתבטל ולא לצאת לעבודה. זה הטיעון המרכזי, שהגדלת קצבאות מובילה בסופו של דבר לאי יציאה לעבודה, ועדיף לעודד אנשים לצאת לעבודה מאשר להגדיל קצבאות. קצבאות הבטחת הכנסה לא מכשירה אנשים בבית, מכיוון שאם תלך לעבוד בסופו של דבר, נגיד 1,000 שקל, אז בסופו של דבר יהיה לך יותר כסף בכיס. מכיוון שתמשיך לקבל את הקצבה, יקראו לה רק השלמת הכנסה, אבל זו אותה קצבה, ואפילו תקבל קצת יותר. אז זה בולשיט להגיד את זה על הקצבה הזאת. זאת קצבה שמוציאה אנשים מהבית, מכיוון שאם אתה מרוויח 1,000 שקל, אתה לא יכול לחיות מזה. ודיברת בתכונית שלך כל כך הרבה על משרות זמניות ועל משרות חלקיות וכולי. אז לאנשים אין באמת עבודה שם בחוץ. ואם היו רוצים, אז בסדר, אז תטפלו בענייני עבודה, אז תטפלו בחינוך כמו שצריך, אז תטפלו בזה שבריאות תהיה נגישה, שאנשים לא יצטרכו לשלם הון עתק לתרופות, אז הם יקחו חצי מכמות התרופות שהרופא רשם להם. יש כל כך הרבה דברים שאפשר היה לעשות. ומה שאני מבינה, זה לא הולך לקרות. וזה נורא נורא עצוב, כי איזה מין מדינה אנחנו רוצים לנהל פה? אנחנו רוצים לנהל פה מדינה שאנחנו קמים בבוקר ומגלים שבעברות תקציביות לוקחים מביטוח לאומי, וחודשיים אחר כך בדיוני התקציב יגידו לנו, אז אין מספיק כסף לביטוח לאומי, אבל איך זה שאין מספיק כסף לקצבאות ילדים? הרי אין, תצאו לנו את קצבאות הילדים, מכיוון שלאורך כל השנים מדינת ישראל, ממשלת ישראל, לקחה את הכסף של קצבאות הילדים למטרות אחרות. ואז אמרו, אוקיי, אין כסף, אז נקצץ. ולא קם הצדיק בסדום, השר אוצר, שיבוא וגיד, סליחה, את קופת הביטוח הלאומי נפסיק עכשיו לשדוד. הם לא, וגם... הדברים האלה שאת אומרת כאן נשמעו בדיונים? לא. אנחנו שמנו לתנו, אנחנו עובדים על הסיפור של עוני וחיים בעוני כבר 10 שנים, ואנחנו שמנו לתנו כמטרה ברגע שהוקמה הוועדה לעקוב אחריה כארגון זכויות אדם, אבל בסופו של דבר, הוועדה הייתה סגורה בפנינו, אנחנו היינו רק בישיבות המליאה. רק בישיבות המליאה, כשישיבות ועדות המשנה היו סגורות. נכון, ובמליאה היה סוג של הצגה, אפשר לומר. זאת אומרת, במליאה לא התקבלו שום החלטות באמת. הדברים המהותיים היו בתוך התת ועדות, שאין לנו לא פרוטוקולים ולא שום מידע על מה שהיה שם. והדברים הכי חשובים הייתה באיזושהי ועדה שנקרא מתכללת, שזה היה השילוב של כל הראשי ועדות וכולי. וישבו שם אנשים מאוד טובים, אבל שם הם עבדו תחת מכבש מאוד כבד של
משרד האוצר ומשרדי הממשלה שלא רוצים את ה... כנראה לא באמת רוצים להילחם בעוני, כי כשרוצים, מוצאים את הדרך. ואני חושבת שהם היו באים ואומרים לי היום, עידי, תקשיבי, אין תקציב, שזה בינינו בולשיט, אבל לא משנה. היו אומרים, אין תקציב, אין, בטח אין תקציב עכשיו בבת אחת לחסל את כל העוני, אבל בואו, הנה יש לנו תוכנית על השולחן, ובאופן מדורג, ותוך 10 שנים נגיע לשם. אבל זה לא מה שיהיה פה היום. זאת אומרת, את באה ואת אומרת, גם אם היו אומרים לי אין תקציב, יש דברים שהייתי יכולה לעשות אם, היו, אם היינו הולכים לתוכנית של 10 שנים קדימה, לטווח ארוך. את אומרת, גם זה לא יקרה. לא, ואז כמה תקווה הייתה כשהקימו את הוועדה הזאת? אנחנו במרכז הזכויות שלנו בחדרה, בקבוצת הפעילים שלנו, בקבוצות פעילים אחרות שאני פוגשת ברחבי הארץ, זה אנשים מדהימים. כשאתה פוגש אותם ואתה שומע את סיפור החיים שלהם ואתה אומר... הבן אדם הזה שיושב מולי ובקושי מצליח להתפרנס בעולם אחר, היה פרופסור לרפואה, או אני לא יודעת מה, מכיוון שהיכולות שלו כל כך קבועות. אבל הוא צריך לשרוד, והוא לא מצליח יותר מזה. והאנשים האלה, הייתה להם איזושהי תקווה כשהקימו את הוועדה הזאת וקראו לה הוועדה למלחמה בעוני. ואני חושבת שאחד הדברים הנוראים זה לתת את התקווה ואז לקחת אותה. כי אז האמון שגם כך הוא מאוד מועט, רק הולך ופוחת, והייאוש רק נעשה הרבה יותר גדול. וגם הרצון אולי לנסות ולשנות ולהשפיע עם על עצמך ועם על אחרים מן הסתם הולך וקטן. נכון, עוד שאני חושבת שבאחד הדיונים של קבוצת הפעילות שלנו שהייתה שותפה למעקב, אז באיזשהו שלב הם אמרו לידית, אז הכל שטויות. אז אחת הפעילות אמרה לי, טוב, בסדר, אנחנו לא נפסיק להיאבק. זה לא משנה, כן ועדה, לא ועדה. ואני חושבת שזה הדבר המהותי. יש המון אנשים שלא יפסיקו להיאבק. אבל אני חושבת שמדינת ישראל חייבת להתעורר. חייבת. החברה פה, המדינה פה חייבת להתעורר. החברה שלנו, אני לא מאמינה שיש אדם שרוצה לחיות בחברה שבה 20% מהאוכלוסייה הולך לישון בערב, אולי רעב ואולי לא. לא נראה לי, לא, הקפיטליסט הכי גדול שיהיה, לא נראה לי סביר שזה מה שהוא רוצה שיהיה כאן. אני חושבת שאנחנו חייבים לשנות את זה. טוב, כמה ככה הערות של מידע, ככה בשביל לסגור את התמונה שאת מתארת. א', הדוח המלא נמצא באתר דה מרקר. באמת? כן. אוקיי, לא ידעתי. כן, אז אפשר, אז יש גישה אליו גם למי שרוצה לקרוא אותו, והוא מסמך מעניין מאוד. פרופסור יוסי זעירה, שהיה חבר בוועדה, ככה שלח לנו מעין תגובה, התייחסות שלו לדברים. הוא כותב כך, ופרופסור זעירה הוא כלכלן שבוא נאמר, הם, פעמים רבות חולק על צעדים של הממשלה, והוא היה כמו חבר בוועדת אלוף, והוא כותב כך, מהרבה בחינות הדוח הרבה יותר טוב משחשבנו, כמובן שהשאלה העיקרית היא הביצוע. לאור העובדה שמופיעה בדוח הסתייגות אחת של אלוף, ביקשתי אני, פרופסור זעירה, שתוכנס הסתייגות נוספת שלי. בשלב המלצות הרוחב. ההסתייגות היא לא ממשהו שכתוב שם אלא תוספת שחשובה בעיניי לגבי מקורות המימון להמלצות הדוח. וזו נקודה מאוד משמעותית, את יודעת כמוני, שאין שום, לא צוינו מקורות המימון בדוח, לא ברור מאיפה יבוא הכסף. ומקורות, ועכשיו מדברים על הערכה של 6 מיליארד שקלים לשכנה, למה שיש בדוח, שאת אומרת שהוא לא מספיק, אבל זה מוערך ב6 מיליארד שקלים, ובאוצר כבר אומרים שהמלצות ועדת העוני מנותקות מהמציאות ואין את הכסף בשביל זה. כלומר, גם למה שאת מתארת כלא מספיק, כן? ורחוק מאוד מן הנדרש, באוצר אומרים שאין בכלל כסף. זאת הנקודה שאנחנו נמצאים בה, אם אנחנו רוצים להיות ריאליים. ועוד משפט ש... הדברים עצמם שאומר פרופסור זעירה, הוא אומר לגבי מימון המלצות הוועדה, הוא חייב להיות תואם את המגמה הכללית של הוועדה. אין לממן את המלצות הוועדה על ידי קיצוץ בהוצאות ציבוריות אחרות, שכן הדבר יפגע בעיקר בבעלי הכנסות נמוכות ובעניים, אין לממן את ההמלצות על ידי הגדלת הגירעון, כי זה יוביל לפגיעה ביציבות התקציבית ולביטול ההמלצות בעתיד, אין לממן את ההמלצות על ידי מיסים עקיפים, כי הם פוגעים בעיקר שוב בעניים, ולכן הדרך היחידה למימון המלצות הוועדה היא על ידי העלאת המיסים הישירים. ואת זה אני יכולה לומר לך שזה לא יקרה, כי שר האוצר יאיר לפיד הבהיר לפקידי משרדו, ויש ידיעה מפורטת על כך בגלובס, שלא תהיה העלאה של המיסים הישירים. אני רוצה רק לתקן, הדוח שנמצא בדמרקר, ודרך אגב, אחת מחברות הוועדה ששאלתי אותה אתמול אם היא ראתה את הדוח לפני הפרסום, היא אמרה לא, ייתנו לנו אותו יחד עם העיתונאים, שזה גם, מה בדיוק הסתירו שם את סודות האטום. הדוח הזה זה הדוח של הוועדה המסכמת, מה שהם קראו המתכללת. אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו חייבים לדרוש זה לראות את כל תת הדוחות, ולראות את הפער בין מה שהמליצה ועדת הדיור לבין מה שעשתה מזה אותה ועדה מתכללת, ולעבור דוח, תת דוח מול אותו דוח מסכם.
אוקיי. אז גם את העבודה הזאת יש עוד לפנינו, ואלה פחות או יותר פני הדברים בשלב הזה. כאמור, מסיבת עיתונאים היום אחר הצהריים. אני מאוד מודה לך רבה, עידית לב, שדיברת איתנו הבוקר. תודה רבה. פרסומת. מהיום משלמים...